המשותף של המחלקה למוזיקה חדשה ומחלקות למדיה וצילום במוסררה עם המסלול לקוריאוגרפיה באקדמיה למוזיקה ומחול בירושלים. זה פרויקט שמתקיים בתור קורס כמו שנה שנייה, כשבבסיס שלו התפיסה של שלושת המדיות, מדיה ויזואלית, המוזיקה והתנועה, הן יוצרות ביחד דבר שלם, כשכל אחת מהן עצמאית ולא משרתת את המדיה השנייה. זאת אומרת, מדובר כאן בשלושה קווים עצמאיים שמצטרפים ביחד לדבר שלם. שזה מה שמנחה אותנו, ואנחנו תוך כדי עבודה בעצם בודקים את איך אפשר לעבוד, מהם היחסים בין המדיות, איך חומרים עוברים בין מדיה למדיה, ואיך ניתן לארגן את החומרים של כל שלושת המדיות שבבסיס באמת עומדת התפיסה שהם כולם, לכולם תפקיד שווה ויצירה של משהו שלם.